אז בואו נעשה סיכום למה שלמדנו. מה דיברנו עד כה? אנחנו התחלנו ללמוד היום את חלק ז'. מה אומר חלק ז'? הוא אומר, אנחנו הולכים ללמוד על שבירת הכלים. שבירת הכלים יש לה עניין גדול. למה? אנחנו יודעים שכאשר הייתה בחירה ביתר דבקות, שזה התכלית של הקיום שלנו, של כל הבריאה, בזה היא בחרה, זה צריך לצאת מהכוח אל הפועל. יוד והיא בחרה ביתר דבקות, אז יצא פרצוף שנקרא עולם אדם קדמון, או פרצוף גלגלתא, שהוא בא ליישם את הבחינה הזאת של לקבל באמנת להשפיע. עשה זיווג דעקה וקיבל חלק מהאור באמנת להשפיע. אבל חלק הוא לא קיבל. ואותו חלק שלא קיבל, הוא נקרא אור מקיף, שבטש בטבור וגרם לו להסתלק. אז נוצר לנו מצב שבראש תמיד מאיר, אבל בגוף כבר לא מאיר האור. אז יצאו עוד שני פרצופים, שהם כנגד אב וסג, ובאו והאירו את מה שהסתלק מגלגלתא. אז גם בהם האיר האור. אבל יש לנו בעיה רצינית. מה הבעיה? כל המקום הזה של גלגלתא אבסג הוא כנגד צד המעציל. דהיינו תת ראשונות. אבל המלכות שעליה היה צמצום, שהיא הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, היא עצם המלכות, היא עצם הבריאה, ולא רק ההתקללות, עליה לא קיבלנו אור. מה זה לא קיבלנו אור? אם לא קיבלנו אור, זה אומר, זה רק סימן שמה? שלא תיקלנו שם את הכלים. הרי כשאמרנו אנחנו רוצים, עושים צמצום ומסלקים את האור, זה היה לסלק את האור כדי שאני אתקן כלים לפני שאני מקבל את האור שוב. זאת אומרת, אין בעיה שלא קיבלנו את האור. יש בעיה שלא תיקלנו כלים. רק שאני לא מקבל את האור ואני לא מרגיש באושר מוחלט, אושר מושלם, אז אני מבין שלא עשיתי את העבודה שלי לתקן את הכלים. אז יש לנו בעיה, לא תיקלנו את הכלים. עכשיו, בא לצאת עולם הנקודים. עולם הנקודים, שנקרא מאובן, יוצא כאן. פה יוצא עולמות מאובן. מאובן הזה, זה בעצם עצם הבריאה. זה צד הבריאה. גלגלת הפסק זה לא הבריאה. גלגלת הפסק זה סוג של הכנה לטובת הבריאה. מה החשיבות הגדולה? שמתארים לנו את התכלית שאליה צריך להגיע. יצא מאובן, שזה עולם הנקודים. עכשיו, הוא יצא בהתחלה בקטנות, בגלל שהוא יצא, אגב, נקודות דסג, שיצאו פה מתחת לטאבו. נקודות דסג יצאו למטה מטאבו, והם באים ומלבישים על מאובן הפנימיים של גלגלתא, כי גלגלתא עצמו מתחלק. שהוא מתחלק לגלגלתא של גלגלתא, עד החזה הוא נקרא אב, מחזה עד טבור הוא נקרא סג, ולמטה הוא נקרא מאובן. אז מאובן הוא כל הלמטה מטבור של גלגלתא, שעליו צריך להלביש פרצופים כדי לגלות את המאובן. אז הראשון שיוצא כחלק מפרצוף נקרא נקודות דסג, שהוא מלביש על מאובן. עכשיו, הפרצוף הזה, מאובן, הוא בא לעשות, הוא הרי יוצא תוך כדי הסתלקות סג. אז הוא רק יוצא כשורש, כרשימות שהוא מעלה ומוצאים בעקבותיו את עולם הנקודים. עולם הנקודים, או פרצוף מה,
שהוא נקרא גם בן הראשון, הוא יוצא דווקא פה במאובן, והוא יוצא בצורה כזאת, שיוצא כתר, אבא ואמא, וזד לנקודים, ולמטה יוצא חושך, חלל, עד מקום הפרסה. יוצא שעולם הנקודים הוא יצא כדי לבוא לתת תיקון לכל המקום הזה, אבל בעצם הוא יוצא רק עד הפרסה, אחר כך הוא יוצא בגדלות, פנים בפנים גדלות, ושבירה. את כל מה שיצא פה עכשיו בגדלות ושבירה אנחנו רוצים ללמוד. למה? כי הרי כל מה שיוצא פה בעולם הנקודים הוא עיקר הבריאה. ועיקר הבריאה, זאת אומרת, באנו להוציא פעם ראשונה את בחינת הנקבה, והיא נשברה. עכשיו, מה היא באה לבטא? היא באה לבטא את נקודות דסאג. אז הוא אומר ככה, קודם כל, זאת הנקבה הראשונה שיצאה. נקבה נקרא בן, אז אני קורא לו בן. כי היא הנקבה. והנקבה הזאת, לעתיד לבוא תיקרא סאג. למה היא תיקרא סאג? אומר מבית טעמים היא תיקרא סאג. כי כל מה שיצא לנו פה בכתר ואבא ואמא, הם יצאו על בית א'. ובית התלבשות, יש לה את הכוח לחבר אותי לעליון. זה החפץ חסד, זה התיקון שדרכו אנחנו עושים. אז לכן כל מה שיצא פה בעולם הניקודים נקרא גם סאג. רק אני עוד לא יכול לבטא אותו כי הייתה שבירה, אז לעתיד לבוא כשיהיה הכל מתוקן נקרא לו סאג. יש עוד סיבה למה אני קורא לו סאג. למה? מכיוון שכאשר יצאו זד הנקודים והיה רק בית א' במדרגה, אז כל הזד הנקודים לא היה לו אפשרות להתפשט מנעובי. אז לא היו כלים לאבא ואמא, אז מה הם עשו? הם לקחו כלים מנקודות דסאג, והכלים של נקודות דסאג שימשו בזד הנקודים. אז הם שימשו כלים של בית א', זה היו הכלים. אז הכלים עצמם זה כמו כלים של סאג, אין להם כלים עצמיים. אמנם יצא פה ד' ג', אבל ד' ג' זה רק התקללות, זה לא עצם המדרגה. עצם המדרגה של כל עולם הנקודים יצא על בית א'. ומה שיצא אחר כך בעולם הצילות על שורש, זה שורש שהתקלל גם עם א', יוצא עם כך שכל המדרגה הזאת שיצא בעולם הנקודים, היא בעצם אנחנו, היא העולם. כל מה שיש למעלה זה רק צורת מחשבה, צורת השקפה, אבל מה שקורה בכלל בעולם אצלנו, כולל המחשבה שלנו, כולל כל מה שיש, זה פה בעולם הנקודים. לכן, המלכות שבכל העולמות, בכל המקומות, יצאה פה בעולם הנקודים, פה היא יצאה. ומה קרה פה? מלכות שעלתה לבינה, בנקודות דסאג, שיצרה שסיום רגלין עלתה למעלה, וסיום רגלין זה מלכות שמבטאת, המלכות תמיד מבטאת את המדרגה, אז המלכות הזאת מבטאת את כל עשר ספירות לסיום. אז אם המלכות מבטאת את כולם, אז מה היא אומרת? המלכות אומרת, אני המלכות שמבטאת את גדלות כלי הקבלה. בגלל שהמלכות עלתה לבינה, ומלכות עלתה עכשיו לבינה של כל ספירה וספירה, זאת אומרת שהיא יצרה לה את הרצון, שכל הרצונות בכל המקומות הם רצונות של גדלות כלי הקבלה, של עצם הבריאה. יוצא שכל הרצון שאנחנו פוגשים אותו במציאות, יש לו התקללות מהרצון הזה של המלכות. לפני כן בגלגל תאפסג לא היה רצון כזה, לא השתמשו ברצון הזה. עכשיו משתמשים ברצון הזה. אנחנו נראה בהמשך שמשתמשים בו אחר כך רק בהתקללות, אבל פה באו והשתמשו בו בעצם הרצון, ולא הצליחו והוא נשבר. עכשיו, כל מה שאנחנו הולכים ללמוד, זה שכל הרצון הזה שנשבר, אנחנו באים לתקן אותו.
ובגלל שאנחנו באים לתקן אותו גם פה וגם בצורת המחשבה שגרמה לשבירה, אז אנחנו הולכים לתקן. בשלב ראשון אנחנו הולכים לתקן את המחשבה שהיא תהיה כזאת שהיא כל כך מאורגנת ומסודרת שלא תגרום לשבירה, שתמיד נוכל לחזור אליה, שיש לנו איזשהו ענח כזה מסודר. ובהמשך נלמד כל מה שקרה פה בעולם השבירה, נראה מה השלילה שקרתה לנו. ואת כל זה אנחנו הולכים ללמוד פה בעולם בחלק זין. מה לומדים כך בחלק זין? מה קרה פה בעולם הנקודים עד שהגענו לשבירה, ומה קרה כתוצאה מהשבירה. זה מאוד מעניין, כי זה ממש מתאר לנו את כל התבניות מחשבה, מה שקוראים לזה פרדיגמות שליליות שיש לנו. מפה זה נובע. ואת כל מה שאנחנו צריכים לתקן, צריכים לתקן בגלל המקום הזה. לכן יש לזה חשיבות מאוד גדולה ללמוד ביסודיות את החלק הזה, כי כל מה שנלמד אחר כך, כל החלקים, כל התורה כולה, היא בנויה על לתקן את מה שנשבר פה. כולל חטא צדת, כולל עולם הצילות, כולל המועדים והחגים, כולל שבתות, כולל מלחמה בין מדינות, כולל השלום, כולל המלחמות שיש פה עם העולם הערבי, כולל הבית המקדש על הר הבית, הכל כלול ממה שקורה פה בעולם הנקודים. לכן את זה צריך ללמוד היטב. זה מה שאנחנו יכולים ללמוד בעזרת השם. נקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בסייעתא דשמיא מתחילים היום, נקודה ראשונה, מתחילים היום חלק זין בתלמוד עשר הספירות, שהוא לימוד על יציאת הנקבה בעולמות שהיא עצם הבריאה בפעם הראשונה. אולם נקבה זו נשברה, ואנו לומדים מה קרה בשבירה זו. נקודה שנייה, עולם הניקודים שיצא למטה מטבור דאק מייצג את עצם המלכות שהיא גדלות כלי הקבלה, שהיא בחינת מלכות דאין סוף שעליה היה צמצום, והיא הנקראת הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. נקודה הבאה, גלגלת אבסג לא השתמשו במלכות שהיא עצם הבריאה, ולכן הם נחשבים רק כאמצעי, כאשר המטרה והתכלית הוא הרצון הנמצא למטה מטבור דאק. דהיינו, פרצוף הבן שנקרא גם עולם. נקודה הבאה. עולם הניקודים בגמר תיקון נקרא סג מבית טעמים. א', משום שיש בו בית דהתלבשות, ב',
משום שהכלים ששימשו בעולם הנקודים, בקטנות, היו מנקודות הישג, ולא היו לו כלים של התפשטות מנעווה שלו עצמו, היות והייתה לו אוביות קלושה, שהיא בחינה א'. נקודה הבאה, המלכות שבכל העולמות, בכל הספירות, דהיינו כל הרצונות שאותם נפגוש מעתה ואילך, מחוברים עם המלכות הזו של סיום רגלין, וזה מה שמאפשר לנו לתקן אותה. אמנם המפגש איתה יצר קלקול גדול, אך ניתן לראות קלקול זה גם כהפרטה של אותו רצון שנוכל לבוא לתקנו לאט לאט, ועל זה נדבר בהמשך. עד כאן היום, תודה רבה.